מאוד, כל המצ'ים פה, זה בסדר אביה? מפתח תקווה, לא? מפתח תקווה, אח שלי. יותר מדי נצ'ים במקום אחד, בלעדי. לטעם, for my taste. תקשיבי לי, אם מי שדופק את הכסיסי, אני אתרגש מזה. אתרגש מזה. יש לך בטן בחקת בציצי, ומה להתבייש בזה. אז תקחו רק אחד, אני חמש, יש לי חם, שלא תמיסי, נעלה אותם על נזמן. אין מצב לסתף, כי אין אחת כמה מידן. עד השבת, יש עוד נציאה, למה גם צפון עובד עדן. אתם היה בתיכון. טובה באזור גוש דן. מעבר לגוש דן הם קרובים.